השם. אז קודם כל נתחיל במדרש המפורסם, ידוע, שכתוב על המן, שכשהמן פיל פור הוא הגורל, יצא לו חודש אדר, מאוד שמח, מכיוון שזה החודש האחרון, החודש שבו נפטר משה רבנו, נסתלק משה רבנו מן העולם, והייתה לו שמחה גדולה. אמרו חכמינו, זו הייתה שמחה מוטעת, כי הוא לא ידע שביום הזה שבו בו נפטר משה, באותו יום הוא נולד. וצריך פה להבין, יש פה איזשהו משהו מתחבא. מה מתחבא? אפשר לחשוב, באופן טבעי, זאת אומרת שמשה רבנו נפטר בזיין באדר, אז 120 שנה קודם לכן נפטר משה בזיין באדר. נולד משה בזיין באדר. אבל זה ממש לא כך. זאת אומרת, יש עוד פירוש. הפירוש שכתוב בזוהר, שבאותו יום שנפטר משה בזיין באדר, באותו יום הוא נולד. מחדש. ובנו את זה לפסוק, הנחה שוכב עם אבותיך, וקם. זאת אומרת, בכל דור יש פטירת משה ולידת משה, ופטירת משה ולידת משה. ותמיד באותו יום, באותו יום זה שני הדברים האלה קורים. וצריך טיפה להבין מה כתוב כאן. אבל אם נסתכל רגע על המגילה, במגילה זה מאוד פשוט. עם ישראל מת ונולד במגילה. אסתר מתה ונולדת במגילה. יש תהליך של קומה אחת מתפרקת וקומה חדשה נבנית. זאת אומרת, יש פה תהליך של מעבר, שהמעבר הזה הוא סוג של מיטה ולידה ביחד. אתה שוכב עם אבותיך וקם, וזה לא קל, כי אדם בדרך כלל נוטה להיאחז במדרגה הקודמת שלו, והוא לא רוצה לעבור למדרגה הבאה. ותהליך המעבר ממדרגה למדרגה הוא תהליך שיש בו מיטה מסוימת. אז אם נתייחס רגע לסיפור של אסתר, זה פשוט מאוד בוהק, כן? אסתר, יש לה מדרגה אחת, שהיא מדרגה ראשונית שלה, שהיא בבית המלך, שקטה, לא מוכרת, לא ניכרת, בוא נאמר, לא מלכה, בוודאי, עציץ, רעית, כן? ותיסע אסתר, ותיסע אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, כולם אמרו, וואו, איזה מלכה נחמדה יש לנו. זהו, תהיה יפה ותשתקי. זה המקום שלה. ואז נדרשת להיות מלכה, להציל את האחים שלה, את עם ישראל. והמשפט הנורא שלה זה, אני הולכת להתאבד. כאשר עבדתי, עבדתי. מה זה כאשר עבדתי? אדם הולך למקום שבו הוא מרגיש שהוא הולך למות, אז הוא עושה סיכום חיים. ידועים הסיפורים על האנשים שהרגישו שהם הולכים למות, הם פתאום, כל החיים עוברים להם כמו סרט בראש. זהו, סיימתי. כן? כאשר עבדתי, עבדתי, היא מרגישה שהיא, זהו, סיימה. ואז נוצרת בתוכה קומה חדשה, קומה של מלכה, ותלבש אסתר מלכות. זאת אומרת, יש פה זו קומה ראשונה של כאשר עבדתי, קומה שנייה, ותלבש אסתר מלכות, היא מתה ונולדה מחדש. כן? זה גם מה שקורה לעם ישראל. עם ישראל היה במצב גלות, התנהגות גלותית. הם משתחווים להמן, הולכים ליהנות מסעודת אחשוורוש. כולם עושים ככה, גם אנחנו נעשה ככה. נכון שהמן אנטישמי, לא נורא. זהו, תשתדל ככה להיות יהודי בביתך ואדם בצאתך, תתמזג בסביבה ואל תבלוט והכל יהיה בסדר. זאת, זה מצב אחד. ובאה להם גזירה, להשמיד, להרוג ולאבד. אין, נמחקה המדרגה הקודמת. אני מתאר לעצמי שכל אחד מעם ישראל ראה את עצמו כבר מת,
הפסוק אומר, יחלקו בגדיי להם, ועל לבושי יפילו גורל. זה אגב קרה גם בצפת, סיפר שמעתי פעם מזקני צפת, שבתקופה של לפני מלחמת השח, היהודים והערבים גרו במרחק מאוד קרוב. זאת אומרת, מה שחילק ביניהם זה רק המדרגות שחוצצות את העיר. זה מרחק של כמה מטר. והיו הערבים צועקים ליהודים, מוסה, אברהים, מוישה, אברום, דע לך, חילקנו, הבת שלך בשבילי, הבת השנייה שלך בשבילו, אשתך בשבילהו, חילקנו כבר. הבית שלך יהיה של זה, של מוסטפה, והחמור שלך יהיה של מוחמד. ככה מדברים איתם, כאילו לשבור את רוחם. אבל ממש, יחלקו בגדיי להם ועל יבושי יפילו גורל. וזה כנראה היה הדיבור ב-127 מדינות. דיבור מאוד, מאוד שובר ומרסק, ממית אפילו. אדם אולי הולך חי, אבל זה מת מהלך כזה. זה היה המצב של עם ישראל. הרגו אותנו, מתים. ואז, מהמקום הזה, הם פתאום נוצרת בתוכם נשמה חדשה, מציאות אחרת. במקום אותו יהודי גלותי שמת, פתאום קם עם חדש. ומה זה העם החדש הזה? העם החדש הזה זה מה שכתוב, נקלו היהודים ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והכל בשנאיהם. נקרא לכם את הפסוק המדויק, שזה פסוק, אתה לא מאמין, רגע, זה אותם אנשים, זה משהו אחר. להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל עם, חיל עם ומדינה צרים אותם, טף אנשים, שולם אבוז. מאיפה צמחו הראיות האלה? אתמול לא ראינו אותם כאלה. אבל הם מתה מדרגה אחת, נוצרת מדרגה חדשה. עוד דוגמה. כמובן הדוגמה הכי צועקת, זה כמובן פטירת משה. משה נפטר בזין באדר, נכון? חכמנו אמרו בכמה מקומות שמה שמתאר את אותו יום זה כל הפרשיות האחרונות של ספר דברים. כל ספר דברים כידוע נאמר בחודש האחרון, הוא מתחיל באלף שבט ומסתיים בזין אדר, כן? אבל ביום האחרון זה הפרשיות האחרונות. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם מלככם. לא עבריך מברית השם מלככם באותו אשר אנוכי קוראת עמך היום. למה נקים אותך? היום לא לעם. היום, מה זה כל היום, היום הזה? היום זה יום פטירתו של משה. כן? אז משה נפטר ביום הזה, אבל קורה לעם ישראל משהו שלא קרה לו 40 שנה. פתאום עם ישראל ביום הזה מקבל כוחות שלא היו מעולם. כן? יש פסוק מאוד מבהיל. ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. אתם ראיתם את אשר עשיתם למצרים. כל אשר עשה השם לעיניכם בארץ מצרים לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו, המכות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים מהם, הכל היה לכם מול העיניים, לא ראית. מה קרה באותו יום שפתאום הם רואים? מה קרה להם באותו יום שהם רואים? מת משה. נו, אז מה? איך מת משה פתאום גורם להם לראות? התשובה, מתה קומה אחת. מת דור המדבר, מתה תודעת המדבר, מתה תודעת התודעה הקודמת שבהם הם לא פותחים את העיניים, הם לא לוקחים אחריות, הם לא מתבוננים, זה קורה, הם רואים את קריעת ים סוף, אבל הם לא רואים. זה רץ להם תמונות מול העיניים. ורק פתאום הם רואים. לכן ביום הזה אלוקים קוראת איתם ברית.
ומה קרה היום? כבר נחרטה הברית בחורב, בהר סיני. מה, למה היום אלוקים קוראת את הברית? אתם ניצבים, כי אתם ניצבים היום כולכם. עד עכשיו לקחנו אותך בעגלה. עד עכשיו, כאשר עיסא אומן אתה יונק, עכשיו תעמוד על הרגליים חביבי. אין משה, אין אהרון, אין מרים, תתמודד. או, רגע, מה, אני לא יודע איך, איך מתמודדים לבד. זה, זה הלידה של הקומה החדשה שנוצרת בתוך תוכו של עם ישראל. וזה כמובן מה שקורה במגילה, וזה מה שקורה פה. אנחנו רואים את זה כולנו? כן או לא? כן. זה בדיוק מה שלא ראה האמן. לא רק שהוא לא ראה, הוא לא הבין שהוא עצמו שחקן בתהליך. כן? אי אפשר לאדם לעבור את התהליך החדש בלי שהוא עובר את התהליך הישן. כולנו מכירים את הסיפור על המאה תעניות. מכירות אתם את הסיפור הזה? מה? יש סיפור על אחד... מה? מה זה אומר תהליך הישן? כאילו, מיטה? מה זה? תהליך הישן זה אומר מיטה. מיטה? לאו דווקא פיזית. לא, כן, כאילו, מבחינת מדרגה. מה? מה זה אומר, בלי לעבור את תהליך? מה שהיה, איננו. אני הייתי, היינו עכשיו בגלות, השתחווינו לאמן, נכון, היהודים משתחווים לאמן, יודעים שהוא אנטישם, משתחווים לו. חשבו שזה סעודה, אנחנו מצטרפים, אנחנו חלק מהתרבות הפרסית, כן? חלק מהסיפור הזה גם מתחתנים עם פרסיות, ויש בו גם התבוללות רוחנית וגם תרבותית, יש להם איזו קונספציה שהם מאמינים בה, תופסים בה, הולכים איתה, אבל היא לא, איתה אפשר להקים מדינה. איתה אפשר להקים בית מקדש, אפשר להתחיות, אז המדרגה היא חייבת למות. אם צריכים להתייאש ממנה, יש שלב שהם מתייאשים מהמדרגה הקודמת, בין המדרגה הבאה. מה זה מתייאשים מהמדרגה הקודמת? במשל או בנמשל? במשל קודם זה הכי יפה. זה כמו הפרפר. הפרפר הוא בהתחלה ביצה, נכון? יוצא איזה חלון קטנטן, אוכל, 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 נהיה שמן גדול, נכון? זחל. הוא לא יכול לעוף, הוא לא נראה כל כך יפה, אפילו קצת מגעיל, כן? ואז הוא עושה פוס עוצר, מתגלם, מתפרק. נכון? מתפרק, אין גולם, אין פרפר, אין כלום, אבוי, גוואלד. ואז מהחומרים האלה מתרקם פרפר עם כנפיים, יפה, מקסים, אף, מרחף, עושה לו כולם חיוך על הפנים. נכון? זה אותו דבר או שני, אנשים, שני יצורים שונים? אלה שני יצורים שונים, אבל זה יצור אחד, שהחליף צורה מצורה לצורה. אבל בין צורה לצורה, הוא התפרק. יאוש. אמרת את זה ממקום של יאוש, אז נמאס לי מהדרגה הזאת שלי, אני כבר די אין לי כוח לשם, אני רוצה לעלות כזה. זה תהליך של... מתייאש מהדרגה שלו. מה? אתה נשמע לקצר את הדרך. לא לקצר את הדרך, זה בדיוק... מתייאש מהדרגה שלך? זה לא להתייאש, זה להבין שהיא מצטה את עצמה. אוקיי, אז מצטה את עצמה, זה לא להתייאש. זה... זה מצטה... מרחוק, כשמסתכלים מלמעלה, וואלה זה נחמד, אתה רואה את הפרפר, אתה רואה אותו מתפרק, אתה רואה אותו נהיה, כל הכבוד לך פרפר, כי אנחנו בחוץ. אבל הוא... הוא מבין שזה כבר לא המקום שלו. הוא כבר, הוא אז הוא, אבל זה, הוא מתפרק לגמרי, אין, איבד שליטה עכשיו, נכון? כן. איבד שליטה, והוא כלום. אבל אנחנו כאלה? וזה מה שקרה לאסתר. אסתר היא אומרת, כאשר עבדתי, עבדתי. איבדתי שליטה. המדרגה הקודמת שלי מתפרקת. אני לא יכולה לעמוד פה יותר.
ואז היא אומרת, אני... צריכה לעשות משהו. מתאבדת. צריכה לעלות. לפני הלעלות יש מתאבדת. אני מתה. אני מתה. לא יכולה יותר. ומשם? משם ותלבש יצא מלכות. וזה קורה כל הזמן, לא? בטח. כל התקדמות היא דרך כדי דבר? כל התקדמות היא כן. אבל כשזה קורה לעם, זה נורא. זה מה שקרה לעם ישראל במגילה. מת משה, קם משה. מת המדרגה הקודמת של עם ישראל, נולדה מדרגה חדשה. עכשיו, יש כאלה שנמצאים כבר במדרגה השנייה. יש כאלה שנחזים במדרגה הקודמת, לא רוצים להתפרק, אז נבלים. מפחדים, כן, למרות שהשינוי הזה בסוף עולה להם בחייהם. כי הם לא יכולים לעצור את השינוי. הם רוצים להיאחז בכל כוחם, באדמת אירופה, באדמת גרמניה, באדמת פולין. מנסים, כן? ניסו, בכוח. להיאחז. אבל זה נגמר הסיפור, חלס. מצינו. אבל זה העבר שלהם, זה חלק מהם, צריכים להיות כאילו מחוברים, זה חלק בתוך עצמם. אבל יש איזשהו שלב שבו יש התפרקות. אנחנו כולנו מכירים את הסיפור, אני אקרא לכם את הסיפור של רבי זרע. הגמרא אומרת שבמסכת בבא מציעא, רבי זרע צם 100 תעניות, כדי שישכח את כל התורה שהוא למד בבבל. 100 תעניות. ואז הוא עלה לארץ ישראל. זה אותו סיפור בדיוק, נכון? למות, לצמוח מחדש. הוא שוכח את כל מה שהוא למד, הופך להיות בור ועם הארץ. נולד. אותו סיפור קורה לבעל שם טוב. כשהבעל שם טוב עלה לארץ ישראל, מה קורה לו? הוא מאבד את כל המוחין שלו. מה זה מאבד את כל המוחין שלו? כל הבעל שם טוב זה לא השרירים שלו, ולא העצמות, ולא החיצוניות. זה תורת הבעל שם טוב, כן? כל תורת הבעל שם טוב נמחקת. עושים לו רסט. הוא מאבד את כל המוחים שלו, והוא ממשיך. רבי נחמן. לא כל התקדמות שסתם בתור אדם פרטי, כל פעם זה דרך... אז תלוי, באיזה מדרגה. אני אומר, פה הדוגמה של הרבי שם טוב היא מאוד צועקת. גם הדוגמה של רבי נחמן. הוא פשוט שיגע את עצמו. כן, הוא השתגע. הוא השתגע פשוט. בדרך לארץ ישראל הוא משתגע, הוא מאבד את כל המוחכים שלו. הוא הופך להיות כאחד הפוחזים. אבל הוא גם משגע את עצמו כדי ש... כי הוא מבין שזה התהליך. כאשר עבדתי, עבדתי, אם אני רוצה מדרגת ארץ ישראל, אני חייב לאבד את מדרגת חוץ לארץ. ומאבד את מדרגת חוץ לארץ. ברגע שבין לבין, זה הרגע הכי מסוכן. כי היא אמר שבסוף יהיה כמעט. אתה מפחד לאבד את זה. אתה מפחד לאבד את זה. זה כמו אנשים שפחדו את לארץ ישראל. יש, כותב הרבי מצאנז, הוא כותב, וזה דבר שהחוש מעידו, שכל מי שעולה לארץ ישראל, מאבד את כל מה שיש לו. ואחר כך קולט את הכל מחדש. כפל מדרגה. מאבד את מה שיש לו מדרגה בצד הרוחני, בצד הגשמי. רוחני אתה מאבד הכל? בטח. כל יהודים שבאו לארץ, מה עשו להם קודם כל? חולה. רודם את הפאות. יהודים עלו לארץ, מה עשו להם? קודם את הפאות. מה? ככה היה, מה לעשות? מה? זה מה שהיה, נו. אפשר להתווכח עם זה, אבל זה מה שקרה. לא, יהודים. כן, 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 זה מה שקרה, נו. נשמע נורא, נכון? אבל יש גמרא מפורשת על זה. כן? אז כאילו כשאומרים דבר כזה צריך לתת לזה לשעות כאילו, לא ללחם
לא, זה שני דברים שונים. צריך תמיד להיות המבוגר האחראי שאחראי שזה יקום. זאת אומרת, יש איזה תמיד אחד שמסתכל עליי בחוץ, שהוא דואג שזה, שכל התהליך יתבצע ולא יעצר באמצע. יש איזה מבוגר אחראי, כן? גם כשה... התולעת, הזחל, מתגלם ונמצא כולו מפורק. יש בו נקודת חיים או אין נקודת חיים? יש בו, אחרת הוא לא היה חיים מחדש, נכון? אלא נקודת החיים היא מפורקת, אבל היא קיימת. מאותה נקודת חיים שקיימת, נוצר אחר כך הפרפר. נכון? בסדר? עכשיו אני רוצה לומר לכם משהו. תקשיבו טוב, זה הגמרא שכולנו מכירים. ותראו איך מתלבשת פיקס על הסיפור הזה. אתם מכירים את הגמרא, עקפתא דמשיחא. מה כתוב שם? חוצפא יסגא, נכון? החוצפה תתעלה, היוקר יאמיר, מלכות תהפך למינות, בית עבד, זאת אומרת, בית מדרש יהיה לזנות, הגליל יחרב, הגולן ישום. מה? בגאולה. תהליך הגאולה, חוכמת סופרים תשרח, שאני רחם. יראה חטא ימאסו, האמת תהיה נהדרת, נערים פני זקנים ילבינו. אתם לא רלוונטיים. בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב. נורא? לא? זה גמרא? מסכת סוטה? תיאור איך תראה הגאולה, ואנחנו בדור שיכולים להגיד, אכן, ראינו. לא, אבל הגולן והגליל סבבה, לא? עכשיו, עכשיו סבבה. רגע, כן, אנחנו אומרים לצפות למשהו לא טוב שלא. לא, היה, היה. בטח היה. מה, לא היה? כל הגליל היה פה ביצות קדחת? לא שמעת על זה? שמענו. היום הרבנית. אה? בדיוק הבוקר עם הרבנית. הכל פה היה שממה, הכל היה מת. הכל פה היה מת, גם מבחינה רוחנית כולנו היינו מתים. כאילו, מחקו לנו את הכל, קימו את הכל מחדש. קימה חדשה זה קימו. לידה מחודשת, כן. אז אומר הרבי בצאנז, זה פסוק, תרשמו אותו, זה הכותרת לכל השיעור. ולציון יאמר, איש ואיש יולד בה. איש ואיש? איש ואיש יולד בה. הוא מסביר, מה פירוש? אומר, כל מי שבא לציון, הוא נולד מחדש. אז הוא צריך לעבור תהליך של עיבור, הריון, לידה, ינקות, קטנות, גדילה. את כל התהליך הזה צריך לעבור כל מי שעולה לארץ ישראל. וראינו שזה קורה. כותב שמה, וזה דבר שהחוש מעידו. מי שנולד פה לא צריך, פטור, הוא כבר נולד פה. אבל מי שנולד פה, מה הוא עושה? זה, מה שדיברנו עכשיו, דיברנו קצת על הכלל. עכשיו, יש גם דבר, התהליך הזה גם נכון בפרט. גם בפרט אדם עובר את התהליך הזה. כשהוא עולה למדרגה למדרגה. אבל זה לא כזה דרמטי כמו בסיפור הזה. פה זה היטלר, המן, דברים מבילים. אני אתן לכם דוגמה איפה זה קורה לעם ישראל ביציאת מצרים. איפה מתאבדים ביציאת מצרים? נכנסים לים סוף. זה הלידה האמיתית שלהם. הם הולכים, באו מים עד נפש. הולכים עד הסוף, כאשר עבדתי, עבדתי. הם יוצאים משם, השם לא יכול לעבד. ותלבש הסתר מלכות. שלא יראה את כל החטא שלו, כי רק יהיה שם משהו טוב. כן, אבל זה נכון. לא משהו טוב, הכל טוב. אבל הכל טוב בתבנית אחרת. זאת אומרת, מקודם זה היה בנוי בצורת זחל, עכשיו הכל מתפרק, הכל קיים. לא נזרק שום דבר החוצה. אבל מכל אבני הבניין האלה, בנינו משהו אחר. אז זה לא לגמרי לידה מחודשת. זה לידה מחודשת. הוא
במקום אחר, זה לא משהו צריך למחוק או לזרוק את כל העבר. הוא לא שורף את הכל, החיים נשארים, אבני הבניין נשארים, נבנים אחרת, צורה אחרת. מה ההבדל בין זחל לבין פרפר? חוץ מהיופי והעובדה שהוא יכול לרחף. שהוא יכול גם להקים את הדור הבא. זחל לא יכול להטיל ביצים. פרפר כן. זאת אומרת, יש פה איזשהו מיטה וחיים. וזה התיאור המפורסם של, זה בדיוק מה, זה בדיוק מה שחכמינו מספרים. זה מת משה, נולד משה. היה קשה מאוד למשה שהוא היה צריך להיפטר מן העולם. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, הוא אומר, תשמע, אי אפשר, אולי בכל אופן, וזה אומר, אין, זהו, זהו, תשכח, זהו, סגרנו 120 שנה, נגמר הסיפור. משה, עד שהוא לא קולט את המהלך שאני מספר לכם, אני חש שוכב במובתך וכאן, כן, שיש התפשטות עדי משה בכל דרה ודרה, עד שהוא לא קולט את הסיפור הזה, הוא לא יכול. הוא לא יכול לשחרר את המדרגה הקודמת. הוא קשור לו לשחרר, אז מה יהיה מעם ישראל? הוא אומר לו, תירגע, משה. בדור הבא, עוד פעם בא משה, במדרגה אחרת כמובן. וככה זה כל הזמן קורה. השאלה, כן. כל אדם שמית הוא נולד מחדש באותו יום? לא, זה כתוב של צדיקים. צדיקים שהם זוכים להשלים את חייהם. בלשון הגמרא כתוב, וזרח השמש ובא השמש, הגמרא אומרת, מביאה כמה וכמה דוגמאות על הצדיקים שמתו, ובאותו יום נולדו צדיקים אחרים. שזה הרעיון, כמו שאמרנו עכשיו, שזה תהליך צומח. שוב, וזרח השמש, ובא השמש, יש לנו שונה גמרא, גמרא אומרת, אני אדיקה לכם את זה, וזה, גמרא אומרת שביום שבו מת רבי, נולד רב אחר, הנה, יום שמת רבי עקיבא, נולד רבנו. וקראו לו רבנו הקדוש, יום שמת רבנו, נולד רבי עדה בר אבא. יום שמת רבי עדה בר אבא, אומרת הגמרא, נולד מישהו אחר. שנייה אחת. נולד רבי אבון, יום שמת רבי אבון, נולד רבי אבון, מה? לא רבנו אנחנו, זה סיפור על תנאים עכשיו. עד שלא ישקיע, הקדוש ברוך הוא שימשו של צדיק, הוא מזרח שימשו של צדיק חברו. יום שמת רבי עקיבא, נולד רבנו הקדוש, רבי יהודה, רבי יהודה הקדוש. יום שמת רבנו הקדוש, נולד רבי עדה בר אבא. יום שמת רבי עדה בר אבא, נולד רבי אבון. מת רבי אבון, נולד רבי הושעיה אשתיריה. ככה, כן? זה שמת, יש פה איזה תהליך של וזרח השמש, אתה רואה את השמש שוקעת, אבל היא גם זורחת. שוקעת, זורחת. מת משה, נולד משה, מת משה, נולד משה. כל דור. זה לא שהעולם הוא חוזר במעגלים, אלא חוזר במעגלים עולים. כשמת משה, עם ישראל נוצר במדרגה חדשה. מדרגת ארץ ישראל. יש פה עלייה, יש פה ירידה, יש פה עלייה, יש פה ירידה, וכך אנחנו עולים עולים מדרגות חדשות. וזה כל המגילה. וזה כל הסיפור של חיינו. מה שעברנו בדורות האחרונים. את רוצה להחזיק פה וללכת לפה. זה מביא לה, נכנס לים סוף, אבל עם חוט קשור באחורה. אנחנו נכנסים לים סוף, אלוקים, אבל עם ביטוח חיים. זה מה שאתה אומרת. אבל זה לא ככה. אנחנו באמת משליחים את עצמנו לקדוש ברוך הוא באמונה שלמה. זה מה שעושה אברהם. כל המדרג, זה כמו כל סיפור העקדה. סיפור העקדה זה מת יצחק,
גם מתה בעם, כן? ונוצרת מדרגה חדשה. היא ממש כתובה, אגב, מיד בסיום העקדה. בסיום העקדה אנחנו קוראים את המדרגה החדשה שנוצרת. היא מדרגה מאוד מבילה, אבל היא כאילו... לא היינו יכולים בכלל לדבר עליה, אם היא לא... נקרא לכם אותה. ויקר המלאך אדוני לאברהם שניב מן השמיים, ויאמר בי נשבעתי נאום אדוני כיען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך את יחידך, כי ברך אברכך, והרבה הרבה עזר אחר ככוכבי השמיים, וככל אשר על שפת הים, וירס ערכה את שער אויבה, והתברכו בעזרך כל גוי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. וזו המדרגה החדשה שאברהם זוכה אליה בעקבות מסירות הנפש של העקדה. אגב, חכמנו אמרו בזוהר דבר מעניין, כן? מה קורה ליצחק בעקבות העקדה? עד עכשיו הוא חי חיים אחרים. הייתה העקדה, הוא מצליח להתחתן. למה? נולדה בו נשמה חדשה שהוא מסוגל להתחתן. לפני כן הייתה בו נשמה שלא מסוגל להתחתן. הוא היה צריך למות ולחיות מחדש, כדי לרכוש את המדרגה החדשה שלו. עכשיו הוא יכול להקים בית, עכשיו הוא יכול להיות אחד מהאבות. זה לא באמת מתגמור. מה זה? הוא לא באמת, כאילו... הוא לא מת באמת, הוא מת נפשית. ברור, גם הם לא מתו באמת, גם היא לא מת, גם אסתר לא מתה. גם בני ישראל לא מתו. אבל תודעתית, הם מבינים שמשהו פה התפרק. יש הרבה תיאורים של אנשים ש... לא. מי מחזיק בשניהם? מי מחזיק? תגידי לי אחד ממה שאמרנו שמחזיק בשניהם. יצחק לא מחזיק בשניהם. יצחק עולה למזבח, הוא זהו, בחייתו כבר מסר את נפשו. הוא חי, ברור, אבל מבחינה תודעתית, הוא מבין שזה מה שהיה עינינו. ואז הוא מקבל חיים מחדש. אל תשלח ידך לנער. אבל מבחינתו הוא מת, הוא גמרנו. הוא לא מחזיק סכין בצד, לחתוך את ה... כאילו, להציל את עצמו ברגע האחרון. הוא סוג של מת. אבל כשזה תהליך רוחני, נגיד, שלא לוקחנו גזרו עם תפיות, אז לעזוב לגמרי, כאילו... לא, זה ברור שכל היהדות שהייתה לנו בגלות, מחקו לנו אותה. מחקו, כל הסיפורים של תימן, של מרוקו, של טוניס, זה, מחק. שרה קשוע. לא, אני מדבר על הספרדים עכשיו. אני מדבר על הספרדים, גם אשכנזים, אתה יודע. כן, נמחק הכל. הכל נמחק הכל. אשכנזים, מה נשאר מהם? אבק, אשן, אפר, מה נשאר מהם? מכל הרכוש לא נשאר כלום. מכל המזכרות, מכל הקברים, מכל הנכדים, הסבים, הכל נמחק, הכל עלה באש. מי שבא לפה, נולד מחדש. גם לספרדים, נודע. גם רוחנית אגב, גם רוחנית, גם האשכנזים שכן באו לפה, מתו, באו אחרת, הם לא באו אותו דבר. הם באו חדשים. הם מחקו הכל, הם זרקו את כל התורה, את כל המצוות, את כל החמץ, את כל המצאת, את התפילין, הכל הם זרקו. זרקו הכל. זרקו. אחר כך צמח בתוכם מחדש. אבל אלה שלא עברו את זה, אלה שבאו עם השטריימל, הם אורחים, הם לא חלק מהתהליך. אלה שבאו עם השטריימל הם חלק מהתהליך של ההתחדשות? לא. יכולים, אבל גם צריכים לעבור את התהליך להיוולד מחדש. אבל זה לא אומר שהם צריכים לזרוק את התורה מהכל בשביל להיוולד. לא, יש מרדכי. מרדכי הוא גם חלק מהתהליך. אבל מרדכי הוא כמו נקודת החיים שנשארת בתוך הזחל המתפרק, נכון? שהיא דואגת שהוא לא ימות. שהחיים האלה בסוף יצמחו, הופ, יעלו, כן? נקודת הקיום, נקודת
הקישור. אה? ואת הקישור, בדיוק. אבל הוא, אני חושב, הוא זה... הוא חוט שדרה כזה. הוא חוט השדרה שנמצא בכל התהליך. זה נכון שהוא מחזיק בשני הצדדים. אבל הוא כאילו צדיק יסוד עולם כזה. שהוא מחזיק פה, הוא דואג שזה יעבור, שהתהליך יעבור נכון. שלא יתפרק. שלא... שעסק הזה יישאר חי. כי אם הזחל המפורק ימות, לא יצמח ממנו פרפר. אם זה יהיה חסר חיים, כן? אם מישהו יעביר את הזחל הזה בתוך המיקרוגל 5 דקות ויוציא אותו, זהו, הלך. הוא לא יחיה מחדש. אפילו דקה מספיק, כן? הוא לא גמר, מת. אבל, אז לכן יש פה נקודת חיים שיהיה נקודה שמחזיקה בשני הצדדים. אבל תודעתית זה נמחק. רבי זרע מחק את התורה של בבל, נכון? הוא נשאר מאמין, דבוק בהשם, הכל, אבל אין כלום, וצומח לתורה מחודשת. רבי נחמן, נשאר רבי נחמן, בלי התורה של חוץ לארץ, בא לפה, תורה חדשה, הוא אומר, כל מה שיש לי תורה זה רק מארץ ישראל. לכן התורה שלו כל כך רלוונטית היום. כי זו תורת ארץ ישראל. כל תורת חוץ, כל תורת גלות, הוא מחק אותה. שאלה קשה. שאלה קשה. אני רוצה לומר שגם אתה, רוצה להסביר שגם את הציבור החרדי, התהליך הזה קורה היום. הציבור החרדי פחד לעזור את המדרגה הקודמת, אז הוא עלה לפה עם שמות של קהילות בגלות, לבוש של גלות, התנהגות של גלות, חשיבה של גלות, כן? כי הם פחדו לעזור את המדרגה הקודמת. בפועל, מה שקורה להם, הם מהר מאוד עוברים את התהליך, אולי בצורה יותר מבוקרת, אבל הם עוברים את התהליך. ואז הם הופכים להיות חלק. כי בהתחלה עמדו מהצד, אומרים, אנחנו לא רוצים להיות חלק מזה. לא רוצים להצביע, כן? לא רוצים להיות בצבא, לא רוצים להיות בכלכלה, לא רוצים להיות בהתיישבות, לא רוצים בשום מקום, לא רוצים להיות חלק מזה. כן? בתודעה, וזה מבין, אתה רואה את זה. אתה גם מבין למה זה. כי אם אני נכנס בפנים, אני מתערבב ואני מת. הפאות נופלות, הזקן נופל, שבת נופל, הכל נופל לי. מבין? בפועל זה מה שקורה. אבל צריך איזשהו אמון כדי לעבור את זה בסוף. לצמוח מחדש. אז הם עושים את זה בצורה יותר מבוקרת. אבל בסוף זה קורה לכולם. חוץ ממרדכי. אבל אחרי שסולל בדרך. עשו דרך, כן? אבל זה, אי אפשר לעקוף את זה. אין דרך לאדם לעקוף את זה. אדם לא יכול להיות עם תודעת גלות בארץ ישראל. הוא חייב לפרק ולהקים. מפחיד, אה? זה אמר... אתה לא יכול לחיות בתודעת גלות בארץ ישראל, אבל אנחנו לא בגלות עכשיו? לא. אולי לא הגלות. אנחנו לא בגלות. אנחנו בצפת, עיר הקודש. אני מנותקת. אנחנו בארץ ישראל הקדושה והטהורה. אנחנו ברוך השם לא תחת שלטון היטלר, לא תחת שלטון סטלין. תחת שלטון אנטישמי. אנחנו תחת שלטון ששומר עלינו שלא יארגו אותנו ולא יתלו אותנו, ולא ישימו אותנו לא במשרפות, ולא יגזרו לנו להשמיד, להרוג ולאבד. אנחנו נמצאים בשלטון, זה אולי לא שלטון מושלם, אבל זה שלטון שאנחנו נמצאים לא תחת, לא הבריטים ולא הטורקים. ולא הערבים, השם ירחם. ולא הגרמנים, השם ירחם. אז אי אפשר לקרוא לזה גלות. זה אולי, זה לא, זה כמו שביציאת מצרים, לא ביום אחד נבנה בית המקדש, ולא ביום אחד מלך דוד המלך. היו כמה מלכים, לא הכי מלבבים לפניכם. אבל מבחינת התהליך, זה לא נקרא גלות. גלות הייתה, כשיצאנו מהארץ בימי נבוכדנצר, זה נקרא גלות. כשיצאנו מארץ בימי טיטוס, זה נקרא גלות. כשחזרנו לארץ, זה לא גלות. זה לא מושלם, אבל זה לא גלות. הגדרת ההלכה, כמו שהרמב"ם פוסק, וכמו שהגמרא אומרת, בגלות או לא גלות, זה מי שולט עליך. האם שולט עליך סטלין, היטלר,
טורקים, בריטים, או אתה שולט על עצמך. אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. שיעבוד מלכויות. אגב, צריך לראות, זה מה שקרה אגב בצפת, בתש"ח. תש"ח, איך קמה המדינה? איך קמה צפת? אותו דבר, כן? הבריטים עזבו, היינו פה, כן? הייתה פה סכנת חיים מטורפת. זאת אומרת, כל מי שהסתכל מצד אמר, אין להם סיכוי. הם מתים. הם מתים. כאילו, הערבים באים אליהם מכל הכיוונים, עם נשק, תחמושת, מסות, כוחות, יצא, מתנפלים עליהם, וזורקים אותם לים. זה היה ביטוי שהיה שגור בפיהם של הערבים, כולם ככה חשבו. אף אחד לא העלה בדעתו סיכוי שאנחנו נשרוד פה. באמת זה היה חסר סיכוי, לא היה לו נשק, לא בצפת ולא בכל הארץ. לא החיילים, בטח לא אף אחד לא היה מאומן להילחם, לא במספר, לא טנקים, לא מטוסים, חסר סיכוי לחלוטין. ממש כאשר עבדתי, עבדתי לגמרי. ומהמקום הזה יצא פתאום אריה. לא היה, אריה כזה לא היה קודם. עם ישראל, בשנת תש"ח, נולד כאריה. נכנס כמו חגב, יצא כמו אריה. איך נכנסנו למלחמה? בתש"ח. חגבים. ניסינו, העם הכי חלש בעולם היינו. לא נשק, לא אנשים, לא ציוד, לא מטוסים, לא טנקים, לא ידע, לא קורס, לא טירונות, לא קורס מאקים, לא קורס מ"פים, לא קורס מגדים, לא קורס... כלום. לא יודעים כלום. חסרה סיכוי. מולנו עומדים צבאות מאומנים. עם תורי טנקים ותורי חיילים ומטוסים והכל. ולנו אין כלום. וכל מי שיסתכל מחוץ אמר, אלה עבודים. עבודים. מוחקים אותם, אוכלים אותם. זה היה דברי ההתפארות של אחמד אל שוקרי, מזכ"ל הליגה הערבית. אנחנו גומרים אותם, אוכלים אותם ברגע. וכאשר עבדתי, עבדתי. ואז בתלבש אסתר מלכות. אגב, אותו דבר היה בששת הימים. זה כבר מדרגה נוספת. אני זוכרת, אני אז, תש"ח לא הייתי, נולדתי עדיין, אבל בששת הימים אני זוכר, הייתי ילד. זוכר את זה כמו עכשיו. ממש. עמד ג'בן אבדול נאצר במצרים, צחק, אני זוכר את הצחוק, זוכר את התמונה. מול עיניי, ילד, אבל זוכר. צוחק, חסנין אל-הייחל, אני זוכר את השמות אפילו. אנחנו זורקים את היהודים לים. איפה האום היה? מזכ"ל האום היה קורא לו אוטנט, אני זוכר. פינה את כל הכוחות של האום מסיני, למרות שזה היה חלק מההסכם. אנחנו לא מתערבים, אתם רוצים להרוג את היהודים, תהרגו, אנחנו לא מתערבים. צרפת, אתם רוצים להרוג אותם, תהרגו אותם, אנחנו לא מתערבים. ארצות הברית, אנחנו לא מתערבים. כל העולם, אנחנו לא מתערבים. רוסיה, סיפקה להם נשק ותחמושת. היינו לבד מול מצרים, מול סוריה, מול ירדן, עם עוד שבע מדינות שתומכות אותם מאחורה. לבד. והם צוחקים. וזה מבחוץ היה נראה סוף הדרך. וזה באמת היה סוף הדרך, מבחוץ. אבל באמת, פתאום יצא מתוכנו. כזה כוח. התפוצץ מדרגה חדשה. זה במודע כוח? במודעות אלוקית בטוח. נגיד אדם פרטי בתאריך כזה. יש, לא, מה זו מהאדם הפרטי? מאוד פשוט. כשאדם מרגיש את הנפילה ואת ההתפרקות שלו, שלא ייבהל. אחי, אחותי, תרגי. זה סימן לצמיחה, הכל בסדר, זה סימן לצמיחה. משל ה... איך אפשר לא להיבהל? אתה מאבד הכל. את מאבד הכל ויש לך את אלוקים. יש לך את החיים. מקודת החיים לא מתה. מקודת החיים קיימת. והאמת היא לא נאבד כלום. כי הכל קיים בפירוק. זה פירוק שהולך להתעצב חדש.
מבהיל, פחות קצת. אם אנחנו יודעים שזה התהליך, אז אנחנו לא נבהלים. לא נבהלים, זה קורה. אדם מבהל שזה קורה לא, אבל כשהוא מסתכל לחוץ, הוא יודע שזה התהליך, הבנייה, הוא לא נבהל. אז אנחנו עכשיו בערב שבעה באדר, תהליך, זה היום, היום שבו אדם מת ונולד, שבו העם מת ונולד, זה התהליך. מי שרוצה לחוות אותו בצורה הנכונה, מוזמן לרשב"י, רשב"י בל"ג בעומר זה כמו, בזין באדר זה כמו ל"ג בעומר קטן. כבר עכשיו הכל שם מפוצץ, הכל שם פקוק, כי אנשים זיהו. שזה מה שקרה לרבי שמעון. מה זה רבי שמעון? אותו סיפור. רבי שמעון נגזרה עליו גזרת מוות. נכון? מה קורה לרבי שמעון? נכנס בתוך האדמה. סוג של? קבר, אני חושב. בקבר אדם מתפרק. הוא בורח, אבל הוא מתפרק, הוא נכנס, הוא מתפרק. עכשיו יש שם ביטוי בגמרא, שכתוב עליו בגמרא, אנחנו מכירים את הביטוי המזעזע הזה, משפט רשעי ישראל בגיהנום 12 חודש. הם אומרים את זה על עצמם. למה גיהנום 12 חודש? זה שנה שלמה שבו תהליך שלם עובר עליהם. כן? הם מאבדים את הכל, נוצרת תורה חדשה. זו אותה תורה, אותו משה רבנו, אבל הכל צומח מחדש. צומח, צומחת קומה חדשה בעם ישראל. זה מה שקורה, זה הדור של רבי עקיבא. מתים 24,000, קמים 5. וזרח השמש ובא השמש. ובא זה שקע, כן? ואנחנו, כשקוראים דברים קשים שנראים של פירוק, אנחנו נלחמים לשנות אותם, מתפעלים על זה. ברור, ברור, זה תמיד. אנחנו מתפעלים על זה, אנחנו משתדלים לשמור על נקודת החיות. זו הנקודה הכי חשובה, על מרדכי הזה. נקודת החיות שלא עוזבת. שהיא תופסת אותנו ברגעים הקשים ומחיה אותנו אחר כך. זה המקום שאנחנו משמרים אותו. אלוקים נמצא פה, אלוקים מפקח על התהליך, אלוקים שומר אף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים בחלותם להפר בריתי איתם. אלוקים שומר את נקודת הברית, שהיא זאת ששומרת אותנו, שבין הפירוק לבין הבניין לא נמות. אנחנו לא צריכים לעשות משהו. ברור. להשתדל כמה שיותר להיות במקום הזה. או אם אנחנו מסוגלים להיות המרדכי. להיות אותם 10 הצדיקים האלה שתופסים את ה... שמחזיקים את ה... מבקרים על את התהליך. שהם לא עוברים את התהליך הזה. הם תמיד שמורים כלפקודה כזאת, בועת חיות כזאת, שהיא אף פעם לא עוברת את התהליך הנפרוקות. כי הם תמיד היו בגאולה. הם לרגע לא עזבו את הגאולה, הם אף פעם לא עזבו את ארץ ישראל. בין אם לא עזבו אותה בתודעה, בין אם לא עזבו אותה בפועל. הם אף פעם לא עזבו, הם תמיד חיים בירושלים, בית המקדש, בגאולה, הם כל הזמן שם. בתודעה. אז דווקא הם לא נלחמים, אני אומרת שיש, רק מהדברים על ארץ ישראל, על חיים של אנשים, אנחנו אמורים להילחם על זה, כי... המצב המתוקן נגיד שכן ארץ ישראל היא בידיים שלנו, ולא שהתפרק כאן ו... אנחנו כבר אחרי תהליך ההתפרקות. עברנו אותו. אנחנו לא בתהליך התפרקות עכשיו. עברנו תהליך התפרקות, היה. שלום, חלס. לא תקום פעמיים צרה. אבל אנחנו לא הגענו עכשיו להיות פה המצב המשלם. לא. עכשיו זה עבר בקטנה. זה לא כמו שעבר אז. זה בקטנה. אבל זה כבר... אנחנו עוברים לתהליך של פירוק הקמה, פירוק הקמה. קורה? קורה לכל נער. כל נער עבור תהליך של פירוק והקמה. כל אחד בחיים שלו הפרטיים, יש לו נפילות, קימות, נפילות, קימות.
יש שאיפות קשות, כמעט גדולות. אבל זה קורה לנו בחיים שלנו. אבל זה משהו, זה לא בממדים שתיארנו קודם, של עם שעובר את התהליך. נופל ולא קם. באדם פרטי. יש ממה לפחד? מתי? מתי יש מצב שלא? יש, תראה, זו שאלה קשה. יותר נעים... אבל תראה לו ברירה, הוא יהיה חייב לקום מתישהו. אין ברירה, לא, הוא יכול למות פשוט, וזהו. זו שאלה קשה. הוא יחזור. יותר נעים לי להגיד לך, שכולם יקומו, אבל זה קשה לומר את זה. בוא נאמר כך, מי שלא קרת את עצמו מעם ישראל, קם. מי שלא בגד בעם ישראל, בעם, כאילו, הוא לא... לא בגד בעם ישראל, אז הוא קם. אני שייך לעם ישראל. רגע שאדם שייך לעם ישראל, אז יעבור עליו מה שיעבור, בסוף יקום. אבל מי שיתנתק מעם ישראל, קשה לומר שיש עליו ביטוח. אולי. שהוא מוביל, אה? אבל משמח. בסוף הוא משמח. רגע, אז הרב, אז אם אנחנו לא בגלות, אבל בגאולה. אז איפה אנחנו? זו השאלה שאל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא. ואמר לו, ריבונו של עולם, שלחת אותי ואמרת לי גאולה. והנה, פרעה מקשה עלינו. אז תחליט, גלות או גאולה. למה הריאות על העם הזה? למה זה שלחתני? אם גאולה, אז למה הריאות על העם הזה? ואם גלות, למה שלחתני? זו השאלה שלך, לא? כן? לא יודע, הרב אומר שאנחנו לא בגלות. ברור. אבל חצי מהעם כן בגלות. אז חצי מהעם, אבל חצי מהעם בגאולה. אנחנו פה בצפת. עם ישראל פורח, עם ישראל מתחזק, עם ישראל מתעצם. פשוט עליהם מזה. אז נכון, חצי מהעם ישראל בתהליך התבוללות והתפרקות והתרסקות. וחצי מהעם נמצא בתהליך פריחה וצמיחה והתחזקות פיזית, רוחנית, תרבותית, בינלאומית. אנחנו נמצאים בשני החלקים האלה ביחד. גם בזה וגם בזה. אי אפשר להתעלם, להגיד, רק גלות או... הרבי מחב"ד תיאר את זה במילים שלו, ואמר שאנחנו דור אחרון לגלות, דור ראשון לגאולה. יש פה סוג של חושך ואור ביחד. מתחילים קצת עם מצרים, יוצאים עם מצרים, עדיין חטא העגל, עוברים אותו, חטא מרגלים, בדרך, נכנסים לארץ, פסל מיכה, אבל בסוף, בשאול, בדוד, נבנה בית מקדש. זה לא בא ביום אחד, לקח 480 שנה מיציאת מצרים עד שהוקם בית מקדש. אבל ב-480 שנה האלה זה כבר לא גלות. זה עדיין לא מקדש, אבל יש תהליך. מותר גם להיות בתהליך, לא חייב להיות או פה או פה, יש גם תהליך באמצע. בתהליך יש מדרגות, יש תהליך שאנחנו מיד אחרי היציאה, יש תהליך שאנחנו כבר ערב הכניסה, יש תהליך שאנחנו אחרי הכניסה, בימות יהושע, יש תהליך שאנחנו בזמן שופטים, עליות, אבל בכל התהליכים האלה עם ישראל נבנה, צומח, מתעצם, מתעצב. בסדר? השם ישמור אתכם מאוד. אני אברך אתכם שתהיו כולכם מלכות, שיתקיים בכם ותלבש אסתר מלכות, שיהיה לכם עוצמה, שיהיה לכם אור, שמחה ענקית, בריאות, נחת, חתן הכי טוב בעולם. וכן ירצו ונאמר אמן.